טוב, סיימנו לדבר כרגע על בעיית הריקנות, אבל אני רוצה להראות עוד דרך אחת להסתכל עליה, וזה באמצעות הטענה הבאה. אז תהה אל שפה שיכולה להיות רגולרית או חסרת הקשר, ואין קבוע ניפוח עבורה. מה זה אומר? זה אומר, אם השפה מקיימת את למת הניפוח, שפות רגולריות או חסרות הקשר, וייתכן שאפילו לא תהיה רגולרית או חסרת הקשר, אבל זה אומר שקיים אין כך שהתנאים של למת הניפוח מתקיימים, אז אני תכף תראו מה אני יכול להגיד על זה. למשל, אם יש לכם אוטומטי דטרמיניסטי עבור השפה, אז קבוע ניפוח כזה זה מספר המצבים שלו. אומר, לא אכפת לי מאיפה המידע הזה הגיע אליכם, העיקר שאתם מכירים קבוע ניפוח עבור השפה, אז אפשר להגיד את הדברים הבאים. אז, דבר ראשון שאפשר להגיד זה שאל לא ריקה, אם ורק אם קיימת מילה באל, עד כאן מן הסתם, כך שהאורך של המילה הזאת, מי רוצה לנחש מהו? לכל היותר אין. קטן שווה להן. אוקיי, והדבר השני, אני יכול להגיד שאל היא אינסופית, אם ורק אם קיימת מילה אחת ויחידה באל, כך שהגודל שלה מצד אחד גדול מהן, מצד שני קטן שווה משניהן. אוקיי. אלה טענות נחמדות. לכאורה הן גם נותנות לנו איזשהו אלגוריתם מאוד נאיבי, כדי לבדוק אם שפה היא ריקה או אינסופית. פשוט עוברים על כל המילים באורך מסוים, ובודקים אם הן מתקבלות על ידי האוטומט, דקדוק, whatever. כמובן שזה יכול להיות מאוד לא יעיל. אבל זה אלגוריתם שמאפשר לנו בלי לדעת כלום על המבנה של האוטומט, בלי לדעת כלום על הדקדוק. גם אם האוטומט והדקדוק נתונים בתור קופסאות שחורות, אתם יכולים רק לבצע בדיקות של שייכות, זה מאפשר לכם לפתור את בעיית הריקנות ובעיית האינסופיות, אבל אתם צריכים את המידע הנוסף הזה של קבוע ניפוח עבור השפה. כן. בואי נשכנע אותך, זה הדבר הבא שאני רוצה לעשות, לשכנע ששני הדברים האלה הם נכונים. מה? אני לא, זה כל דבר שיש לנו קבוע ניפוח, בין קבוע ניפוח של שפות חסרות הקשר, בין קבוע ניפוח של שפות רגולריות. או שאני טועה ונגלה את זה בצורה מחרידה עכשיו, אבל תכף נראה. אז אתם מסכימים איתי כמובן שאם קיימת מילה כזאת, היא השפה לא ריקה. אין כאן דיון. הדיון כאן הוא על הכיוון השני. אם השפה לא ריקה, אז קיימת בה מילה כלשהי, מאורך כלשהו. נקרא לאורך של ה-W שקיימת בשפה K. עכשיו, אם K גדול מ-N, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים שאפשר להפעיל עליה את אחת משתי למות הניפוח שראינו, ולפרק אותה לחלקים, ואז את אחד מהחלקים הללו אנחנו יכולים למחוק. והחלק הזה מקטין את המילה. אז עכשיו, מה אני אומר? בואו ניקח, נגיד זה באופן לא פורמלי, ועבור אחד, תהה W שייכת ל-L, כך שהאורך של W גדול מ-N, והאורך של W מינימלי ביחס לכל המילים ב-L, כך שהאורך שלהן גדול מ-N. זה טיעון מאוד אלגנטי מתמטית, נגיד זה ככה. מה? זה לאחד כרגע. אוקיי? אז W מקיימת את למת הניפוח, ולכן קיים לפירוק שניתן למחוק חלק ממנו ולקבל מילה, לקבל מילה W tag שגם כן שייכת ל-L, ובנוסף לכך האורך של ה-W tag הזו קטן ממש מהאורך של W, היא קטנה את W, כן. הניסוח לא נכון, אוקיי, למה? לא, W מקיימת בלמת הניפוח לתנאי. אם האורך של W גדול מ-N, אז קיים פירוק של W כך וכך. זה ש-L מקיימת בלמת הניפוח, אנחנו יודעים מה ההנחה המקורית שלנו. אוקיי,
אז כולם מסכימים אותי שאם האורך של W גדול מ-N, אפשר לפרק אותה, יש שני פירוקים אפשריים, תלוי איזה למה טיפוח מדובר, אפשר להציב I שווה 0, לקבל מילה קצרה יותר שעדיין בשפה. נכון? עכשיו אני הנחתי ש-W היא המינימלית באורך שלה, מכל אלו שהאורך שלהם גדול שווה מ-N. מינימליות W נקבל בהכרח שהאורך של W תא קטן שווה מ-N, שזה מה שרצינו. אופס, קסם. אני אוהב את האוכלת, היא מאוד אלגנטית, מאוד יפה מבחינה מתמטית, באופן כללי, תזכרו את הטריק הזה, של ניקח משהו מינימלי, ואז כאילו אפשר עדיין להפעיל עליו, זה טריק מאוד שימושי במתמטיקה. שאלות על זה? זה נותן לנו את הכיוון שאם השפה לא ריקה, אז קיימת מילה עם הדרישה הנוספת הזאת, שנראית לכאורה לא טריוויאלית במבט ראשון. כן. מה שאני אומר כדבר, השפה לא ריקה, אז קיימת מילה W. אם המילה W אור של הקטן שווה מיין, סיימנו, אין מה להוכיח. אחרת, בואו נוכיח תתת. אוקיי, עכשיו, מה בדבר 2? כלומר, למה 2 הוא נכון? כיוון אחד אני מקווה הוא עדיין די ברור. למה אם קיימת מילה שהאורך שלה גדול מ-N, לא משנה ממה קטן כרגע, אז השפה היא אינסופית? אפשר להפעיל את למת הניפוח ופשוט להגדיל עוד ועוד ועוד את המילה וכל פעם לקבל משהו ששייך לשפה. אז הכיוון מפה לפה הוא טריוויאלי. כיוון המעניין הוא למה אם השפה היא אינסופית, אז קיימת במילה שנמצאת בדיוק בטווח הגדלים הזה. הרעיון הוא אותו רעיון בדיוק כמו באחד, כן? אבל בואו נכתוב אותו בכל זאת, כדי שלא תאבדו אותי לחלוטין. בואו נכתוב את 2, כאמור אני עושה רק את הכיוון הקשה יותר, הכיוון השני הוא, אני מקווה ברור בנפנופי ידיים, אז אם הגודל של L הוא אינסופי, אז לכל K קיימת W ששייכת ל-L, כך שהגודל של W גדול מ-K. אם זה אתם מסכימים, זה נובע מיידית מהאינסופיות של השפה. כי אם השפה לא כוללת אף מילה שארוכה יותר מ-K, יש בה לכל היותר הגודל של סיגמה בחזקת K, K ועוד אחד מילים. אז זה קל. אם כל המילים בשפה מגיעות רק עד אורך מסוים, יש רק מספר סופי של מילים בשפה. זה טיעון חדווי באופי שלו. אוקיי, אז יש לי מילה מאוד ארוכה. כלומר, הפואנטה של הדבר הזה זה שלא לא, אפשר להגיד, כל המילים שלך מאורך קטן מ-N. אומר, יש לי מילה מאוד ארוכה. בפרט קיימת W ששייכת ל-L, כך שהאורך של W במקרה הזה גדול מ-N, יופי. ניקח W tag מינימלית, ששייכת W מינימלית, מינימלית ביחס לתכונה זו. אם הגודל של ה-W הזו קטן שווה 2 ב-N, סיימנו. אחרת, מה אנחנו יכולים להגיד? נקבל מ-W מילה W tag על ידי למת הניפוח ומחיקת החלק הניתן לניפוח. ומה אני יודע על ה-W tag הזאת? למת הניפוח אומרת לי שהחלק שאותו מנפחים, הגודל שלו חסום על ידי N. אז הגודל של ה-W tag הזו הוא גדול או שווה הגודל של W ועוד N. אוקיי, אם הגודל של ה-W tag הזו הוא עצמו
גדול שווה מ-N, קיבלנו, בואו נכתוב את זה כאן כבר, קיבלנו מה? קיבלנו סתירה למינימליות של, זה לא צריך להיות גדול שווה, צריך להיות גדול ממש, סליחה, למינימליות של W. למה בחרנו את W להיות המילה ב-L, המינימלית שהאור שלה הוא עדיין גדול מ-N? ולכן, הגודל של W tag הזו הוא קטן שווה ל-N, ולכן אני יודע שהגודל של W, הגודל של W הוא קטן שווה, כן, הגודל של W הוא קטן שווה, כאן כתבתי הפוך, לא? זהו, אני תמיד מתבלבל בדברים האלו. אוקיי, אז הגודל של W, רגע, זה צריך להיות כאן, לא, לא. מינוס, מינוס, זה הבאג שלי, בסדר. אז הגודל של W הוא קטן שווה הגודל של W tag פלוס N, וזה קטן שווה שניהם כמו שרציתי. זה הכל. זה אותו רעיון, כן? יש להגיד, מה האינטואיציה פה? קחו מילה גדולה, תתחילו עכשיו עם למת הניפוח למחוק ממנה חלקים. אתם לא יכולים, כל פעם אתם קופצים קצת אחורה בגודל. זה כאילו, כאן זה מילים מגודל N, כאן זה 2N, כאן זה 3N, כאן זה 4N, נניח התחלתם פה. אתם כל פעם קופצים קצת אחורה בגודל, אתם לא יכולים לעשות קפיצה שהיא בגודל יותר מ-N, ולכן אתם פשוט טיפלו, רגע, כאן, באמצע של הדבר הזה. אתם לא יכולים לי, מפה לקפוץ ישר לפה. זה הכל. אוקיי, אז שני הדברים האלה נותנים לנו קריטריונים שמאפשרים לבדוק ריקנות ואינסופיות של שפה על ידי בדיקה של האם קיימת מילה בתחום מצומצם מסוים. כן. באורך קטן שווה N, זה לא אמרנו. לא, לא. מה שאני אמרתי, בואו ניקח מילה W כלשהי. אם האור של הקטן שווה מ-N, סיימנו. אחרת המטרה שלי לייצר לך עכשיו מילה שהיא כן מאורך קטן שווה מ-N. אז אני אמרתי, בואי תקחי את המילה הכי קצרה, הכי על הגבול פה. יופי. עכשיו אותה את יכולה להקפיץ ל-W tag שתהיה מעבר לגבול. זה הרעיון של ההוכחה. אני לא מנסה לסתור שום דבר, אני מנסה ההפך. למצוא לך את ה-W tag שהיא כן מאורך קטן מ-N. אז אני אומר, בואי ניקח איזושהי מילה פה שהיא הכי קרובה שאני יכול למה שנמצא פה. עכשיו אני יכול להקפיץ אותה עוד צעד אחורה, והאחורה הזה שמביא לנו ה-W tag יהיה חייב כבר להיות מהצד השני של הגבול. אחרת הייתי מקבל פה סתירה למינימליות. אם שאני הייתי מקפיץ ככה, W tag הייתה כאן, זה הייתה סתירה למינימליות של W. אז היא חייבת ליפול כאן, וה-W tag זו המילה שאנחנו רוצים להראות שקיימת. עוד שאלות הנקודה הזאת? יופי. אז זה דרך אחת לפתור את בעיית האינסופיות, אבל זה לא הדרך הכי יעילה, כן? כי אנחנו עדיין צריכים לבדוק את כל המילים בין N לשני N והרבה. אז אני אראה לכם דרכים אחרות. אגב, זה מזכיר למישהו מוכוון מתמטית משהו התוצאה השנייה הזאת? יש משהו כזה במתמטיקה שנקרא השערת, זה כבר לא השערת ברטרם, שאומר שבין N לשני N, בקטע הזה תמיד יש מספר ראשוני. ממש לא קשור לכאן, אינטואיטיבית זה קופץ לי לראש. טוב, ממש מתבקש, לא? אז איך אתם תפתרו את בעיית האינסופיות, אם כן, יש לכם אוטומט סופי דטרמיניסטי ואתם רוצים פשוט לעשות איתו משהו. נתון, אוטומט סופי דטרמיניסטי, כדי לבדוק, נקרא לו A, אם השפה של A
אינסופית, נבדוק האם, האם יש מה? תחשבו על זה בתור בעיה בגרפים. האם יש מעגל? כמו זה, כמו בלמת הניפוח. האם יש לי את הסיטואציה הבאה? כאן זה המצב ההתחלתי. אני מגיע לאיזשהו מצב פה, יש מעגל ממנו לעצמו, וכאן יש לי עוד מסלול למצב מקבל. זה הסיטואציה של למת הניפוח, וזה מתקיים אם ורק אם השפה היא אינסופית. אם קיים כזה דבר, ברור שהשפה היא אינסופית, זה דומה מה שראינו כאן. ואם לא קיים, ואם השפה היא אינסופית, אז אני יכול לקחת מילה ארוכה יותר ממספר המצבים של האוטומט, כשאני אריץ עליה, התבנית הזאת הולכת להיווצר מעצמה. כן? זה מה שלמת הניפוח נותנת לנו. אז את הדבר הזה אפשר לגלות גם בלי להריץ כל מיני מילים על האוטומט. מה אני עושה? אני מריץ DFS, בואו נכתוב כאן, הרצת DFS פשוטה. מה DFS יודע לעשות? הוא יודע, א', להגיד לנו בדיוק מה המעגלים בגרף, חלק ממה ש-DFS עושה זה לגלות את הדברים האלו, אז אנחנו יודעים כל מצב, האם הוא נמצא על מעגל או שהוא לא נמצא. הוא יודע להגיד לנו בדיוק מי המצבים שהם ישיגים מהמצב ההתחלתי, והוא יודע גם להגיד לנו בדיוק לכל מצב, האם יש מצב מקבל ישיג ממנו. אז כל מה שאני צריך לבדוק זה בודקים את הדברים הבאים. בודקים האם יש צומת V כך ש, אז אחד, V ישיג מ-Q0, שתיים, F ישיגה מ-V, כלומר מצב כלשהו ששייך ל-F ישיג מתוך V, ושלוש, V על מעגל מכוון, כלומר גרף הוא מכוון. זה DFS בודק. כן. לא לימדו אתכם באלגוריתם איך DFS בודק מעגלים, לפתוח את קורמן ולקרוא, הם כותבים את זה שם. מה לא הסבירו לכם? כן. איזה מין דור אתם? כן. תרגיל, זה תרגיל. כן. צריך, אבל שוב פעם, זה לא משנה. הרצה של DFS, מה היא עושה? היא בוחרת צומת כלשהו, רצה, נתקעת, עוברת לצומת אחרת בגרף שעוד לא נחקר, רצה לה וכדומה. המידע שאפשר בסופו של דבר לשלוף מה-DFS כולל את כל הדברים האלו. כמובן, זה תלוי בשאלה איך אתם מריצים את DFS, איזה מבנה נתונים אתם שומרים מתוך הריצה. קורמן ושוט חוברים על זה בפירוט, אז אין צורך לפרט על זה כאן. הקדם הידוע לשמצה של האלגוריתמים של הקורס פתאום בא לידי ביטוי, אבל אל תדאגו, זה לא יהיה במבחן. אבל באמת, כאילו, מי שלא רואה איך DFS עושה את הדברים האלו, יש לכם מבחן באוטומטי מהסימסטר? תודה לאל. מה? 2, F ישיגה מ-EV. עכשיו מה, טוב, קחו רגע להתאושש מהחוויה הקשה של שימוש ב-DFS. מה קורה במקרה של דקדוק חסר הקשר? בדקדוק חסר הקשר אני הולך לעשות משהו מאוד דומה שגם מזכיר את למת הניפוח לשפות חסרות הקשר. אז נתון דקדוק חסר הקשר G, נעביר אותו לצורה הנורמלית של חומסקי ונסלק משתנים לא טרמינליים. כאמור, אין טעם שיהיה לנו משתנה לא טרמינלי בדקדוק, כי מה זה אומר משתנה לא טרמינלי? זה אומר משתנה שמרגע שהוא הופיע בגזירה, זהו, הגזירה עבודה, כבר לעולם תגזור משהו בעל ערך עבורנו. אז אין טעם להכניס את הדברים האלה פנימה מלכתחילה. למעשה בחומסקי לדעתי אין משתנים טרמינליים, אבל אני מציין את זה בכל במפורש. ועכשיו אני פשוט אבנה גרף. נבנה גרף שצמתיו הם V, כלומר המשתנים, זה גם הסימון הסטנדרטי לצמתים של גרף באלגוריתמים. ויש קשת מ-A אל B, אם קיימת
גזירה שבה, סליחה, A הולך לגזור את המשתנה B יחד עם עוד משתנה כלשהו, או לא יודע, A גוזר CB. כלומר, חץ מ-A ל-B אומר שהמשתנה הזה יודע לגזור באופן ישיר את המשתנה הזה. כן. סילקתי את כל המשתנים הלא טרמינליים. זה ללא, מה הבעיה בגזירה הזאת? זה נניח יש ככה את B גוזר A, C גוזר BA, אז A הוא טרמינלי. B טרמינלי, C טרמינלי, גם A טרמינלי. לסלק משתנים הטרמינליים לא אומר לשלק גזירות שלא גוזרות טרמינליים, זה שונה לחלוטין. אוקיי, ועכשיו יש לנו את הגרף הזה, אז אנחנו עושים בדיוק את אותו הדבר בעצם, אנחנו בודקים האם נבדוק אם בגרף הזה יש לנו מסלול מהצורה, אז מתחילים מהמשתנה S, רצים, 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 מגיעים לאיזשהו משתנה V, ואז יש איזשהו מעגל שחוזר לעצמו. זה גם מה שקורה בלמת הניפוח, כן? יש בסוף מעגל ממשתנה לעצמו. עכשיו, למה הדבר הזה מסיים לנו את הסיפור? כי פשוט נסתכל על כל גזירה שמגיעה ככה ל-S, מה, איך ל-V, סליחה, או נקרא לזה A, יותר פשוט. אז אם יש לנו גזירה מ-S, גוזרת, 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 מגיעה לאלפא, A, בטא. אני לא יודע מה יש באלפא והבטא הללו, אבל אני יודע שאם יש שם משתנים, הם כולם טרמינליים, אז אני יכול להמשיך את הגזירה, ככה שכאן וכאן יהיו לי רק טרמינליים. עכשיו, ה-A הזה, הפואנטה היא שהוא לא יכול לגזור רק את עצמו, בגלל שאנחנו בצורה הנורמלית של חומסקי, כל פעם שאני עושה כזה מסלול גזירה נוסף, הוא חייב לייצר דברים מימין או משמאל שיהיו מאורך לפחות אחד. גם למת הניפוח כשמוכיחים אותה עם חומסקי, זה הטיעון שמשתמשים בו במקום הדברים המתוחכמים שעשינו שם. ואז אני יכול לחזור על הגזירה הזאת של אלה עצמה כל פעם, ובכל פעם אני מעריך קצת את המחרוזת שאפשר לגזור, ואז אני אקבל אינסוף מילים. כן. אז הוא לא טרמינלי. אבל לא יכול להיות לך מצב של A גוזר, פשוט להגדירה A גוזר A, שהוא גוזר כמו זה. ואז הוא לא טרמינלי. תזכור, הדקדוק הוא חסר הקשר. אם יש ל-A דרך כלשהי להגיע למשהו טרמינלי, אני יכול לבחור להפעיל אותה מתי שבא לי. זה בגלל שהדקדוק הוא חסר הקשר. לא יכול להגיד, A, כאן אם הגעתי לכאן וההקשר שלי הוא אלפא ובטא מסביב, אז אני מעכשיו באמת אהיה תקוע בלופ אינסופי. אי אפשר. או שאתה תמיד לופ אינסופי, או שאתה אף פעם לא לופ אינסופי. זה בדיוק הקושי של חוסר הגמישות של דקדוקים חסרי הקשר, שהופך אותם יותר קלים מאשר דקדוקים תלויי הקשר. אוקיי, בסדר. אז זה האופן שבו נעשה את זה עבור דקדוקים. גם זה לא דבר עד כדי כך קשה לעשות אלגוריתמי. אגב, די מעניין, שימו לב שכל הדברים האלה, הבדיקה של ריקנות והבדיקה של אינסופיות של שפה של דקדוק, זה בעצם יותר קל מאשר לבדוק אם מילה ספציפית אחת שייכת לדקדוק או לא. אוקיי. עוד שאלות על מה שראינו עד עכשיו? אוקיי, אז אני רוצה לדבר על עוד כמה בעיות הכרעה אפשריות. בואו נזכיר אותן בקצרה. עכשיו אני אעשה איזושהי הפרדה בין שפות רגולריות ושפות חסרות הקשר. הפרדה שלא עשיתי עד עכשיו, אז ככה. אז כאן הולכות להיות לנו פה שפות רגולריות, כאן יהיו שפות חסרות הקשר, ובואו נכתוב כאן את רשימת הבעיות שאני רוצה לטפל בהן עכשיו. אז בעיה מספר אחת היא מה שנקרא שקילות. כלומר, נתון L1 ונתון L2, אני רוצה לדעת האם שתי השפות הללו שוות. נותנים לכם שני אוטומטים, האם האוטומטים הללו מקבלים את אותה השפה? שני דקדוקים חסרי הקשר, האם הדקדוקים הללו מייצרים את אותה השפה? אז מה עושים עבור שפות רגולריות?
מה שעושים, וכשניכם די בכיוון, מה שעושים זה להסתכל על השפה, L1, הפרש סימטרי L2, לפעמים גם כתוב את זה עם משולש, שפשוט מוגדרת בתור L1 פחות L2, איחוד L2 פחות L1. השפה הזאת היא כוללת את כל המילים שהן באחת משתי השפות, אבל לא בשתיהן. אז בודקים האם השפה הזאת היא ריקה. יש לי שני אוטומטים, אני בונה, יש לי אלגוריתם שיודע לבנות אוטומט עבור הדבר הזה. יכולים לבנות אוטומטים עבור חיסור, חיסור זה בסך הכל חיתוך עם משלים. יכולים לבנות עבור איחוד, יכולים לבנות את האוטומט הזה, לבדוק ריקנות עבורו שאנחנו כבר יודעים. אופס, פתרנו את בעיית השקילות. אוקיי, יופי. מה עושים עם דקדוקים חסרי הקשר? כאן זה איחוד. מה כתוב? כתוב כאן מפורש. המילים ב-L1 שהם לא ב-L2, וגם המילים ב-L2 שהם לא ב-L1. זה ההגדרה. אוקיי, ומה קורה בדקדוקים חסרי הקשר? האם האלגוריתם שהצגתי יעבוד גם עבור דקדוקים חסרי הקשר? למה לא? אין לי סגירות למשלים או לחיתוך, ולכן גם אין לי את היכולת לבנות אותו דקדוק חסרי הקשר עבור הפרש. אז מה עושים? מה עושים? אתם לא רואים את זה? מה עושים? אני מעריך את הניסיון, אבל התשובה הקצרה היא שאין מה לעשות. לא עושים. לא קריאה. יש לנו כאן מקרה ראשון שגולש לקורס שלנו, של מה שאתם תעשו בחישוביות כל הזמן. זו בעיה שאין ולא יהיה אלגוריתם שפותר אותה. נתונים לכם שני דקדוקים? אתם צריכים להכריע באופן כללי, אם שני הדקדוקים האלה נעשו את השפה או לא, ולא הולך לקרות, תשכחו מזה. לא יהיה לכם אלגוריתם שעושה את זה. אבל לא, אולי לא, אין ולא יהיה. איך מוכיחים כזה דבר בכלל? כמובן שזה חורג מעבר להיקף הקורס שלנו, אבל אתם בחישוביות תראו איך מוכיחים שבעיות מסוימות, בראשן מה שנקרא בעיית העצירה, הן לא קריאות. משם והלאה זה הכל רדוקציות במובן של, רוצים עוד שבעיה כלשהי לא קריאה, תראו שאם היא הייתה קריאה אז אפשר היה לפתור בעזרתה את בעיית העצירה הידועה לשמצה הזאת. וכאן זה באמת כזאת רדוקציה. אבל הרדוקציה יש לה שלב ביניים מפורסם שעובר דרך שפה שנקראת PCP, בעיית ההתאמה של פוסט, פוסט קורספונדנס פרובלם, אני לא מדבר על זה בכלל, רואים את זה בתורת השפות הפורמליות, אבל כרגע אנחנו לא יכולים לגעת בזה בכלל. מי שמתעניין אבל לדעת איך מוכיחים את הדבר הזה, אז תקראו על PCP, ושימו לב, PCP של בעיית ההתאמה של פוסט, כי יש גם PCP של הוכחות הניתנות לבדיקה הסתברותית, שזה שייך לסיבוכיות וזה לא קשור בעליל. יש גם עוד PCPים, כמו שאתם אולי מכירים, אבל זה לא קשור למדעי המחשב. וזה רק כמו שאתם רוצים לבדוק. יופי. עכשיו, בעיה נוספת, החלה. אז אנחנו רוצים לבדוק האם L1 מוכלת ב-L2. מה אנחנו עושים עבור אוטומטים? בודקים ריקנות על L2 פחות L1. נכון? L1 מוכל ב-L2, אם ורק אם כל מילה ב-L1 נמצא ב-L2, ולכן השפה הזאת היא ריקה. ומה עושים בשפות חסרות הקשר? כלום, זה לא קריאה. ועוד בעיה, בעיה של חיתוך ריק, מה שנקרא. לבדוק האם שתי שפות הן זרות. לבדוק האם L2, L1 חיתוך L2 היא שפה ריקה, אז כאן בדיקת ריקנות, אנחנו בונים את אוטומט המכפלה לדבר הזה, כאן זה לא קריאה, והאהוב עליי, רגולריות. נותנים לכם שפה, שואלים אתכם האם השפה היא רגולרית. אם היא נתונה באמצעות אוטומט סופי דטרמיניסטי או ביטוי רגולרי, אז התשובה היא כן. ואם היא נתונה באמצעות דקדוק, כלומר יש לכם דקדוק ביד ואתם רוצים לדעת האם השפה של הדקדוק הזה היא רגולרית, שימו לב, הדקדוק הוא לאו דווקא מה שקראתי לו דקדוק רגולרי. אפשר את הדקדוקים חסרי הקשר לא רגולריים שמייצרים שפות רגולריות. אז שואלים אתכם, השפה של הדקדוק הזה מייצר, האם היא רגולרית או לא? התשובה היא לא קריאה.
לא קריאה, לא קריאה, לא קריאה, לא קריאה. פתאום אנחנו מגיעים לתחום שאנחנו מבינים בו מעט מאוד. זה לא שאנחנו לא מבינים בו, שאנחנו לא יכולים להבין בו כלום. דקדוקים הם יצורים מאוד מאוד מבלבלים מהבחינות. הם נראים פשוטים, אבל הם מרמומיים ברמה מאוד מפתיעה. כמובן שמכונות טיורינג, אתם תראו מהר מאוד שכאילו רשימת הלא קריאה עבור מכונות טיורינג זה הכל לא קריאה, פחות או יותר. אחרי שלומדים חישוביות, אתם תראו בהלם שמשהו ביקום הזה בכלל עדיין קריאה. אבל גם כאן זה קצת מבעית כמה דברים כאלה הם פשוט לא קריאים. כל האלו הם לא, שלושת אלו הם וריאציה על מה שקורה פה. לגבי רגולריות, האמת, כרגע אין לי מושג. כרגע אין לי מושג למה זה... אני יודע שאם שפה נתונה על ידי מכונת טיורינג, אז לא קריאות, זה קל מאוד להכריח שלא קריאות של שפה רגולרית, זה נובע מה שנקרא משפט רייס, שאתם תראו בחישוביות, אבל לגבי דקדוק אני חושב שזה אותו הדבר, אבל אני לא אכנס לזה כרגע. אוקיי, בסדר. שאלות עד כאן. יופי. אז לסיום אני רוצה לתת משהו לא קשור בעליל. אז עוד תחום אחד שבו אוטומטים, אני מדבר עכשיו רק על אוטומטים, למרות שגם לשפות חסרות הקשר יש קשר לזה, עוד תחום שבו אוטומטים נכנסים באופן די מפתיע, אולי במבט ראשון, זה קומבינטוריקה. מישהו רואה את הקשר? אז בואו, אני אתן לכם דוגמה מאוד פשוטה. נסתכל על השפה L, שראינו כבר בתחילת הקורס בעצם, של כל המילים מעל א', ב', לא יודע, A, B, כך שהאורך של A זוגי. כן, ואני יכול לשאול את השאלה הקומבינטורית הבאה, כמה מחרוזות ששייכות ל-L קיימות מכל אורך נתון? כמה מחרוזות ששייכות ל-L יש מגודל 0? 1. כמה מחרוזות ששייכות ל-L יש מגודל 1? 0, כי אני דורש כאן שזה יהיה זוגי. כמה מחרוזות כאלו הם מאורך 2 קיימות? פשוט כל המחרוזות האפשריות, כן? 4, AA, AB, BA, BB, אני נותן כאן בכוונה שפה פשוטה. ועכשיו עוד פעם, אני אקרא כאן 0, 8, 0, 16 וכדומה. זה דוגמה לבעיית ספירה קומבינטורית. נותנים לכם איזשהו, הרי בקומבינטוריקה ראיתם שרוב השאלות הן מהצורה, יש איזשהו פרמטר N, ואיזשהו תיאור של אובייקט, תגידו לי כמה אובייקטים כאלה קיימים מגודל N. כן. אני חושב שאולי את צודקת. כן, זה פשוט טעות שלי. טוב מאוד שאת מסיבה את תשומת ליבי לזה. צריך להיות, כאן זה 2 בריבוע, כאן זה 2 ברביעית, כלומר 16. כאן זה כבר 2 בשישית, שזה 64 וכן הלאה. את צודקת מאוד, תודה רבה. אוקיי. קומבינטוריקה נומרטיבית, מה שנקרא, זה מה שהיא מתעסקת בו. היא מתעסקת ב... יש לנו איזשהו פרמטר N ואיזושהי תכונה או whatever, שואלים אותנו כמה אובייקטים קיימים מגודל N לכל N טבעי. אנחנו, המטרה שלנו היא למצוא את הסדרה הזאת ולהבין אותה או לנתח אותה, ורק לעתים ממש רחוקות, יש לנו איזושהי נוסחה סגורה יפה לעשות את זה. אולי בקורס שאתם למדתם, ברוב המקרים הייתה נוסחה סגורה יפה, בעולם האמיתי כמעט אף פעם אין נוסחה סגורה יפה. אז אתם יודעים מה עושים לרוב בעולם האמיתי? לאו דווקא קירוב, למרות שהרבה פעמים גם נוקטים בקירוב, אבל יש שיטות כלשהן לייצג את הדבר הזה בצורה לא לגמרי ישירה. אז שיטה אחת זה באמצעות מה שנקרא נוסחת נסיגה. את זה אני מניח שאתם מכירים. הנוסחה, הדבר השני שאתם רואים אולי לדקה בקומבינטוריקה, הוא באמצעות מה שנקרא פונקציה יוצרת. מה זה פונקציה יוצרת? פונקציה יוצרת, פונקציה יוצרת, זה אומר, בואו ניקח את הדברים האלו, נשתמש בהם בתור המקדמים של איזשהו טור חזקות, ונסתכל על הפונקציה שטור החזקות הזה מגדיר. כלומר, כאן אנחנו נסתכל על הטור
1 כפול x בחזקת 0 ועוד 0 כפול x בחזקת 1 ועוד 4 כפול x בריבוע ועוד 0 כפול x בשלישית ועוד 16 כפול x ברביעית ועוד תה תה תה. הדבר הזה נקרא לו f של x. אוקיי, והדבר הזה אפשר למצוא לו איזשהו ייצוג קומפקטי, אתם תצטרכו להאמין לי שאפשר להוכיח פורמלית שהוא ממש שווה ל-1 חלקי 1 מינוס 2x בריבוע. למה? תפתחו את הדבר הזה על פי הנוסחה שאתם מכירים לטור הנדסי אינסופי, תקבלו בדיוק את הטור הזה. תגובה של סטודנטים שלומדים קומבינטוריקה וכל הדברים האלה, זה לא, לא ייתכן, זה רמאות, אתה לא בדקת את תחום ההתכנסות של הדבר הזה וכדומה, ואתם כולם צודקים, אבל אתם פשוט לא מודעים לזה שיש תיאוריה של תורי חזקות סימבוליים, שבה לא צריך בכלל לדבר על התכנסות. אז המשוואה הזאת אפשר קיימת במובן מאוד מדויק מתמטית, שאני לא נכנס אליו כרגע, גם אם אין לנו התכנסות, גם עבור, כאילו אנחנו לא מציבים כאן ערכים של X בכלל, אז לא מעניין אותנו מה תחום ההתכנסות של הטור הזה וכדומה. עכשיו, נשאלת השאלה, מה פונקציה יוצרת כזאת עוזרת לי בכלל, אם אני לא יכול לקבל את סדרת המקדמים? בהרבה מקרים אפשר לחשב את הפונקציה יוצרת, אבל לחלץ את סדרת המקדמים מפה זה קשה. התשובה היא שאפשר לעשות איתם הרבה דברים. בדרך כלל מה שרוצים בקומבינטוריקה להשיג, זה את הפונקציה היוצרת של סדרה, זה הגביע הקדוש. אז למשל, על ידי ניתוח של הדבר הזה, כאילו באמת פונקציה מרוכבת, אפשר לגלות דברים כמו מה קצב הגידול של הסדרה הזאת, לראות כאן שזה גדל כמו 2 בחזקת 2n או 2 בחזקת n או whatever ודברים כאלה, אבל אפשר גם להשתמש בפונקציה יוצרת כדי לקבל לפעמים נוסחאות נסיגה מפורשות עבור הסדרה, ואפשר להשתמש בה כדי לקבל פונקציות יוצרות של סדרות יותר מסובכות, על ידי כללי חשבון שעושים על הפונקציות עצמן במקום על הסדרות. למשל, אם אני לוקח פונקציה יוצרת ומחבר אותה עם פונקציה יוצרת של סדרה אחרת, זה כאילו אני מחבר את שתי הסדרות. מה קורה אם אני כופל פונקציות יוצרות של שתי סדרות? כן? כאן אני לא... כאן הדבר הזה זה 2 בריבוע, וכאן הדבר הזה זה 2 ברביעית, כלומר ה-2 פה, המקדם פה זה אותו הדבר כמו פה, אתה יכול לעשות ככה גם אם אתה רוצה, ואז רואים יותר טוב את הסיפור הזה. אוקיי, זה יוצא 2. אז כשמכפילים פונקציות יוצרות, מקבלים מה שנקרא קונבולוציה של שתי הסדרות, אנחנו בכלל לא צריכים להיכנס לזה כאן, וכשכופלים ב-X זה כאילו עושים שיפט לסדרה וכדומה. אז זה האופן שבו בקומבינטוריקה מתמודדים עם דברים כאלה. עכשיו תנו לי לגלות לכם את הפאנץ', למה אני בכלל מספר לכם את כל זה. אז אפשר, בהינתן אוטומט סופי דטרמיניסטי כללי כלשהו, לשאול את עצמנו בדיוק את השאלה הבאה. נסתכל על הסדרה AN, כך ש-AN מוגדר להיות גודל הקבוצה של כל המילים בשפה L, כך שהאורך של W שווה ל-N. זה מה שעשיתי במקרה הפרטי כאן. ואפשר לדבר על הפונקציה היוצרת שמוגדרת בתור הסכום של ה-ANXN הללו. אם נתנו לכם האוטומט, אתם מסוגלים אז א', הפונקציה היוצרת הזאת תמיד תהיה מה שנקרא פונקציה יוצרת רציונלית, כלומר משהו מהצורה GX חלקי HX, תמיד. יש לכם אלגוריתם שמסוגל לחשב את הפונקציה היוצרת הזאת באופן מדויק ומלא, ואפשר גם מפונקציה יוצרת רציונלית תמיד לקבל נוסחת נסיגה עבור הסדרה הזאת. במילים אחרות, אם יש לכם בעיה קומבינטורית והצלחתם לחשוב עליה בתור שפה רגולרית, אתם במצב מאוד מאוד טוב מבחינת קומבינטוריקה. אתם כבר יש לכם את הגביעים הקדושים המרכזיים שאפשר לרצות על הבעיה הזאת באופן כללי. אז הדוגמה הפרטית הזאת, זה דוגמה לפונקציה יוצרת רציונלית, זה לא מקרה, זה ככה קורה עבור כל אוטומט, כל שפה רגולרית בעצם. עבור שפות חסרות הקשר יש תוצאה דומה לזה, אבל אז הפונקציה היוצרת היא כבר לא מה שנקרא רציונלית, היא תהיה משהו שנקרא אלגברית, ואני לא נכנס לזה כרגע, אבל תדעו שגם זה קיים. כל ספר רציני שתפתחו בקומבינטוריקה אנומרטיבית יזכיר לכם את התוצאות הללו. עכשיו אני רוצה לתת לכם איזשהו נפנוף ידיים
לגבי למה זה נכון ואיך מוצאים את הפתרון הזה, אבל זה ממש נפנוף ידיים. אבל אני, זה יפה לדעתי, כי זה בדיוק עוזר לנו להבין איך הייצוג הפשוט של אוטומט עוזר לנו בעצם להבין שפות. הרי, מה זה אוטומט? אוטומט זה בשורה התחתונה גרף. בואו נסתכל רגע על האוטומט של השפה שכתובה למעלה. איך האוטומט הזה נראה? יש לנו שני מצבים, זה ההתחלתי והוא גם המקבל. יש לנו שני חצים, כאן כתוב AB, כאן כתוב AB. איזה דרכי ייצוג אתם מכירים לגרפים? מה? מטריצה, הדרך הכי פשוטה, יש רשימת שכנויות שהיא יעילה אלגוריתמית, אבל הדרך של המטריצה זה הדרך היותר מתמטית. אני אצל כאן מטריצה, שכל כניסה בה, זה נניח יהיה מצב 1 וזה מצב 2, כל כניסה בה אומרת כמה מעברים יש מהמצב הזה, כאן 1-1 זה כמה מעברים יש ממצב מספר 1 לעצמו. כאן זה כמה מעברים יש ממצב 1 למצב 2 וכדומה. אז מה אני צריך לכתוב פה? 0, 2, 0, הדבר הזה אני קורא A. עכשיו אני אגלה לכם סוד. אם אני מסתכל על A בחזקת N, אני לא אכתוב כרגע, כאילו, זה הולך להיות דברים. אתם יודעים מה מייצג המספר שכתוב כאן נניח? A11? הוא מייצג את, בדיוק, את מספר המסלולים שמתחילים ב-1 ומסתיימים ב-1, והאורך שלהם הוא N. ו-A12 זה מספר המסלולים שמתחילים ב-1 ומסתיימים ב-2, והאורך שלהם הוא N וכדומה. אתם מבינים את זה? אתם רואים את זה? זה אחת התוצאות החשובות ביותר בגרפים לדעתי, אבל לפחות בקומבינטוריקה של גרפים, אבל אנשים לא רואים אותה. כאילו, יש לכם שתי הזדמנויות טובות לראות אותה. הזדמנות מספר אחת, כשאתם לומדים קומבינטוריקה, כנראה זה לא קרה שם. הזדמנות מספר שתיים, כשלומדים אלגברה לינארית, כשלומדים על כפל מטריצות. כאילו, המהות של כפל מטריצות זה בדיוק התוצאה הזאת. למה? למה זה קורה? כי מה בעצם קורה כשאני כופל את A בעצמה? מה הולכת להיות כניסה של, בתוך מכפלה של A בחזקת A בחזקת N? מה בעצם קורה? הרי כניסה מסוימת, מה זה אומר? זה אומר לקחת שורה אחת מפה, לכפול אותו בעמודה מפה ולחבר. אז אפשר לחשוב על זה כאילו אני שואל את עצמי, מה כל המסלולים כאן שמביאים אותי לכל אחד מהמצבים האפשריים בגרף, על ידי סדרה של N פחות אחד צעדים, ואחר כך על ידי עוד צעד אחד נוסף שמתור ידי ה-A הזאת, מביאים אותי מהמצבים הללו אל המצב שאני רוצה. כלומר, אפשר לחשוב על זה כאילו AN מתארת לי, כאן זה נניח המצב ההתחלתי של הגרף, עכשיו אלה כל המצבים של הגרף, יש לי כאן סדרות, הרבה דרכים להגיע לכל אחד מהם, מאורך N פחות 1, N פחות 1 וכדומה. כאן זה המצב שאני רוצה להגיע אליו בסוף, אז מה שקורה זה ש-AN במינוס 1 מקודדת את מספר כל המסלולים הללו, וה-A הנוסף אומרת כמה אני יכול להגיע מפה לפה, וכמה דרכים אני יכול להגיע מפה לפה בצעד אחד וכדומה. ואז אני פשוט כופל את זה במספר הדרכים הללו ומחבר על כולם. זה מה שכפל מטריצות עושה. ואת זה לצערי הרב לא רואים, למרות שזה אולי אחד הדוגמאות הכי יפות ללמה כפל מטריצות הוא כזה דבר מגניב. אוקיי, בסדר. אז עכשיו, אם אני רוצה לדעת כמה מילים יש מאורך N מסוים, אז אני בעצם, מה שאני עושה, אני מסתכל על הגרף של האוטומט, ואני יכול להגיד, בואו נסתכל עכשיו על איזשהו וקטור V, שלמצב מקבל, שכאילו הוקטור מתאים למצבים של הגרף, למצב מקבל הוא נותן 1 ולמצב לא מקבל הוא נותן 0, וזה אומר, הוקטור הזה כרגע סופר לנו כמה מסלולים באורך 0 קיימים ממצב מסוים בגרף למצב מקבל. אז אם המצב עצמו הוא מקבל, אז יש מסלול 1, פשוט נשארים במקום, ואם הוא לא מקבל, אז יש 0 מסלולים, כי אני לא יכול לזוז. ואז AV הולך להיות שווה למספר המסלולים באורך 1 מכל מצב בגרף למצב מקבל. A בריבוע V יהיה מספר המסלולים בגרף באורך 2, מכל מצב בגרף למצב מקבל, זה וקטור, שלכל מצב בגרף אומר כמה מסלולים יש ממנו למצב מקבל, וכן הלאה. אז עכשיו בואו נסתכל שנייה על הדבר הבא.
אני רוצה, כאילו, היד הקדוש שלי, אמרתי, זה הפונקציה היוצרת שכתובה שם, אז עכשיו אני הולך לעשות נפנוף פרוע בידיים, שאת כולו אפשר כמובן להצדיק מתמטית. בואו נסתכל על הסדרה A בחזקת 0V, ועוד A בחזקת 1V, ועוד A בריבוע V, וכן הלאה. זה בעצם סדרה של וקטורים, אבל נכפול כל דבר כאן גם בחזקה מתאימה של X. אז כאן אני אכפול ב-X בחזקת 0, כאן ב-X בחזקת 1, כאן ב-X בחזקת 2 וכדומה. הדבר הזה בדיוק נותן לי את F של X. ועכשיו מה אני מקבל? הדבר הזה אני יכול לכתוב אותו בתור סכום של X, לכתוב את זה בתור XA. XA בחזקת N כפול V. ועכשיו מגיע נפנוף הידיים פרוע, הדבר הזה נראה כמו טור הנדסי במטריצה שהיא עצמה מטריצה של פולינומים. אפשר לכתוב את הדבר הזה עם נוסחת הטור הנדסי מתכנס. מה שתכתוב זה שווה ל-1 חלקי I פחות XA. ככה, זה כאילו לקחת את המטריצה הזאת, לחשב את ההופכית שלה, כל זה לכפול ב-V. זה האופן שבו אני מקבל את הפונקציות היוצרות של הסדרה הזאת. ואת הדבר הזה, את החישוב הזה, אפשר לעשות כל מי שיודע לעשות קצת אלגברה לינארית עם פולינומים, שאתם אולי לא יודעים לעשות, אבל כל ספרייה של אלגברה סימבולית יודעת לעשות. אפשר לעשות באופן אוטומטי את החישוב של הפונקציה היוצרת לכל אוטומט, בהינתן שיש לכם את האוטומט, מזקקים ממנו את המטריצה, מקבלים את הדבר הזה. עכשיו אני הולך לנפנף קצת בידיים בשביל להגיד לכם את זה, אבל אפשר לחשב את הדבר הזה על ידי מה שנקרא כלל קרמר. מישהו כאן זוכר כזה דבר מאלגברה לינארית? כלל קרמר אומר, קחו את הדטרמיננטה של מה שאתם רוצים להפוך, ותעשו עוד איזשהו טריק שקשור לווקטור שאתם רוצים לכפול בו כאן. מה הדטרמיננטה של המטריצה הזאת? אז אני אכתוב אותה. I מינוס XA שווה ל-1 מינוס 2X. מינוס 2x1, מה הדטרמיננטה של המטריצה הזו? הדטרמיננטה שלה יוצאת 1 מינוס 4x בריבוע, אני רואה לי שזה כן צדק מי שאמר כאן שצריך להיות 4, ואז מכלל קרמר אנחנו מקבלים שהפונקציה היוצרת שהדבר הזה הולכת להיות, אני שוב פה אמצע איזושהי קפיצה, 1 חלקי מה שקיבלנו פה. 1 מינוס 4x בריבוע. אז, כן. כאן רציתי לכתוב, סליחה, רציתי לכתוב 2x, כל זה בריבוע. זה הטעות שיש לי שם. אז מן הסתם אתם לא יכולים להבין את הרמאות שאני ביצעתי פה ברגע אחר, אני רוצה שתראו שהשיטה שאני מתאר כאן בנפנוף ידיים באמת מובדה לתוצאה הזאת שיכולנו לראות בעיניים, הדבר הזה עובד גם באופן כללי. אז אוטומטים קשורים להרבה תחומים במתמטיקה, לפעמים בדרכים שנראות לנו מוזרות ואנחנו בכלל לא מכירים אותם, והקורס הזה נותן רק הצצה מאוד בסיסית לתחום הזה, אני מקווה שאתם מרגישים שהוא קצת פחות מיותר ממה שחשבתם בהתחלה ושאתם חושבים שהוא מעניין. תודה רבה.